כאשר גוף נע דרך זורם, נוזל או גז, הגוף מזיז חומר מהמקום אליו הוא מגיע, וחומר נכנס אל המקום ממנו הוא התפנה. הנעת הזורם דורשת כוח, וגורמת לכוח הפוך, התלוי במהירות תנועת הגוף ביחס לזורם. זהו כוח הגרר. הוא משמש אותנו להאטת חלליות בכניסתן לאטמוספירה, משפיע על הסחר העולמי, מפיץ זרעים ברוח, ועוד ועוד. תפקידו של המצנח למשל הוא לייצר כוח גרר השווה לכוח המשיכה במהירות המאפשרת נחיתה בטוחה על הקרקע. כאשר הצנחן מתקרב לקרקע, מהירותו קבועה בקירוב. כוח המשיכה לבדו גורם לתנועה בתאוצת הכובד. תנועת המצנח דרך האוויר מייצרת תנועה מורכבת של האוויר, הכוללת אזור של תת לחץ מעל המצנח. מאחר והלחץ, כלומר הכוח ליחידת שטח, שפועל על המצנח מלמטה גבוה יותר, נוצר כוח כנגד כיוון התנועה של המצנח ביחס לאוויר. כוח זה נקרא כוח הגרר, ותלוי בצפיפות האוויר, במהירות המצנח ביחס לאוויר בריבוע, במקדם הגרר, ובשטח החתך של המצנח, במאונח לכיוון תנועת המצנח ביחס לאוויר. ככל ששטח חתך המצנח גדול יותר, כוח הגרר גדול יותר באותה המהירות. לכן כוח הגרר משתווה לכוח המשיכה במהירות נמוכה יותר. כך תורם המצנח להגעתו הבטוחה של הצנחן לארץ. מקדם הגרר מסתיר את פרטי הזרימה בתוכו, ותלוי בגורמים רבים כגון צורת הגוף, גודלו, צמיגות הזורם ומהירות התנועה. את חלקם ניתן לסכם במספר הנקרא מספר ריינולדס. מספר ריינולדס מביע את הנטייה של הזרימה לפתח מערבוליות, ותלוי לינארית במהירות התנועה. ככל שמהירות התנועה של הגוף ביחס לזורם גבוהה יותר, מספר ריינולדס יהיה גבוה יותר, והזרימה תהיה מערבולית יותר. בגרף מתוארת תלות מקדם הגרר במספר ריינולדס עבור כדור. במהירויות נמוכות, מקדם הגרר פרופורציוני ל1 חלקי המהירות. לכן כוח הגרר לינארי במהירות בקירוב. במהירויות גבוהות, מקדם הגרר קבוע בקירוב, וכוח הגרר ריבועי במהירות של הכדור ביחס לזורם. זרימה איטית ללא מערבולות כלל נקראת זרימה למינארית. היא מתרחשת במספר ריינולדס נמוך, בנוזלים צמיגיים במהירויות נמוכות. דוגמה לכך היא נפילה איטית של כדור קטן בגליצרין. במקרה כזה כוח הגרר לינארי במהירות הגוף ביחס לזורם. הוא מכוון כנגד המהירות הזו. המקדם B תלוי בצפיפות הזורם, בשטח החתך של הגוף ובשאר הפרמטרים שהוזכרו קודם. נסמן לשם פשטות את המהירות היחסית ב-V. משוואת התנועה מתקבלת במקרה זה, קושרת את המהירות התלויה בזמן לנגזרתה. זו משוואה דיפרנציאלית לינארית מסדר ראשון. בתנועת גופים ביחס לאוויר, מספר ריינולדס גבוה בדרך כלל. במאמר זה ניתן לראות עשן במנהרת רוח. העשן עוקף גוף גלילי ומראה מתחתיו אזור מערבולי. הלחץ הנמוך הנוצר שם הוא הגורם המרכזי לכוח הגרר במקרה זה. במקרה של כנף מטוס, נוצר אזור קטן בו מתרחשת תנועה מערבולית.
תרומה משמעותית נוספת לגרר נובעת מחיכוך האוויר לאורך כנף המטוס. הטיפול המדויק בחישוב מקדם הגרר קשה, ונעשה בדרך כלל באופן ניסיוני במנהרות רוח, או בסימולציה של זרימה. עבור מצנח באוויר, תנועת המצנח מייצרת מערבולות אוויר. כוח הגרר פרופורציוני לריבוע המהירות, ומתקבלת משוואה דיפרנציאלית לא לינארית מסדר ראשון. לפתרון המשוואה גשו לספר הקורס. כאן נתאר את הפתרון נחותית בלבד. נתבונן על צנחן הקופץ ממסוק נייח. כאשר הוא אוחז בחבל, המתיחות שווה לכוח המשיכה, והתאוצה מתאפסת. לאחר ששחרר את החבל, מתחיל הצנחן ליפול בתאוצה G, ומגביר את מהירותו. ככל שמהירותו גדלה, כוח הגרר התלוי ריבועית במהירות גדל. כוח זה מתנגד לנפילה, ולכן תאוצת הגוף קטנה. ככל שמהירות הצנחן מתקרבת למהירותו הסופית, התאוצה הולכת וקטנה. כשהצנחן מגיע בקירוב למהירותו הטרמינלית, כוח הגרר משתווה לכוח המשיכה, והצנחן נופל במהירות קבועה. מהירות זו קרובה ל-200 קמ"ש, והיא כמובן גבוהה מדי לנחיתה בטוחה. בכדי להגדיל את כוח הגרר, הצנחן מגדיל את שטח החתך שלו על ידי פתיחת המצנח. ככל שהמצנח פתוח יותר, הגרר באותה מהירות גדול יותר. כוח זה גדול עכשיו מכוח המשיכה ומאט את הצנחן בנפילתו. הצנחן מאט ולכן כוח הגרר קטן. לבסוף, כוח הגרר ישתווה לכוח המשיכה, אולם הפעם במהירות נמוכה הרבה יותר, כך שהצנחן יוכל לנחות בבטחה. נסכם כי כוח הגרר משפיע על תנועה דרך זורמים, בכל מקום על פני כדור הארץ. כוח הגרר תלוי במהירות ואינו קבוע, לכן תאוצת גופים אינה קבועה, ומשוואות דיפרנציאליות הכרחיות לתיאור התנועה ולחיים באשר הם. אנו תמיד מוקפים בזורמים ומושפעים תמיד מכוח הגרר.